אתם שם לא לומדים. יום שלום, אני מצליח בן דור, מורה לתנך, סגן מנהל ורקדנית גב לשעבר. רקדנית גב זה כמו רקדנית בטן, אבל הפוך. אתה עושה את התנועות עם הגב. אני אראה לכם אחר כך. בוא איתי, בוא. תראה מה זה שקט. אי אפשר לשמוע זבוב. בוא אחריי, בוא. לי חשוב מאוד לעבוד איתם על הערכים. קודם כל שיהיו בני אדם, אחרי זה ילדים. הבנת? בוא איתי, אני אראה לך דבר מה. בוא תראה. אתן לך דוגמה. אני, לדוגמה, השנה הכנסתי את עניין התזונה. תזונה בריאה, שיאכלו רק בריא. ופה יש לנו פינת חי. יש שם ארנב שאני כבר שנים עובד איתו לאכול אך ורק ירקות. הייתי מראה לך אותו עכשיו, אבל הוא ארנב ביישן כזה, צנוע. נכבה אל הגזרים. הבנת? נכבה... לא משנה, בוא, אל תתעכב, ידידי, בוא כבר. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. אמא, עברה כבר חצי שעה, אלוהים ישמעו. אני כל כך מתרגשת. את חולקת אותי. אני אוהבת אותך, אוהבת. את כבר חצי שעה מוחצת אותי, עשית ממני טוש! אבל אני לא יכולה לשחרר אותך, יואבי. אתה יודע שהיום הראשון שלך ללימודים זה תמיד קשה לי. אני אתגעגע עליך כל כך. אמא, אני מסיים ברבע לאחת. הלו, רבע לאחת! 5 שעות לא לראות אותך. כן, אמא, זה 5 שעות של אושר. תודה, אלוהים היקר. לא צריך לפקור, די. בסדר, יואבי. אתה צודק, אני חייבת להירגע. לנשום. ליאתי, הכל בסדר. יואבי, לך לשלום. יאללה, הולכים. ביי. בואי, אני הולך לשלום. שלום. שלום, ונתראה בסוף היום. בסוף היום! שקט. עד סוף היום, אבל זה הרבה זמן. אני לא מאמינה. הילד שלי יואבי הולך לבית ספר. לא מזמן החלפתי לו קקי בטיטול. אמא, די כבר, די, הפתחני, די. אולי גם תספרי להם איזה תחתונים אני לובש. הוא לובש תחתונים ורודות. אמא, די. תחתונים ורודות. לא קיפלתי כביסה פשוט. אמא. מה? את יודעת מה? את עושה לי בושות? אז אני אעשה לך בושות. וחותיי ורבותיי, האמא הזאת כאן לא יודעת לבשל בכלל. כל פעם היא שוכחת לשים לי משהו בתבשיל. לא נכון, יואבי. הבוקר הכנתי לך חביתה מדהימה. נכון, רק שכחת לשים ביצים. באמת? אז מה אכלת? צלחת עם שמן. אוי ובוי, יואבי. אבל רגע אחת, אתמול הכנתי לך ארוחת צהריים נפלאה. הכנתי לך עוף עם אפונה. נכון, רק שכחת לשים עוף ושכחת לשים אפונה. מה? אז מה אכלת? צלחת עם מלח. עם מלח מגעיל. איכסה. אוי, מסכן שלי, אמא, אני לא יכולה לעזוב אותך ככה עכשיו. אמא, שלום, ונתראה בסוף היום. תפסיק להגיד את זה. די כבר. טוב, יואבי. תעשה לי בשוט. בסדר, יואבי. תעשה לי לבכות. לך. כל שנה אותו סיפור איתך. בסדר, לא עשיתי כלום, ביי. כל בסדר, תלך. לך. אני הולך. לך, יואבי. בואי. יואבי. מה עכשיו? מה? שכחתי. לכבוד השנה החדשה, הכנתי לך כרטיס ברכה. בוא נקריא אותו. יאללה, קוראים. חופשת הקיץ חלפה. הגיע הסתיו. ואני לא מאמינה איך גדל הארנב. אאחל לך שתהיה הכי חכם בכיתה. ותפסיק סוף סוף להרטיב במיטה. אמא! די, את עושה לי בושות. את יודעת מה, גם לי יש ברכה שאני כתבתי לך. חלפה הקיץ, חלף הסתיו, ולאמא שלי גדל שערות בגב. הרסתי את החופשה, בכלל לא עשיתי חיים. איזה מזל שעכשיו חוזרים ללימודים. תודה, אלוהים שלי. איזה שיר מקסים, יואב שלי, אתה כזה מוכשר. אני אתגעגע אליך כל כך, אני לא בוכה, הנה, אני לא בוכה, אני לא מצליחה לראות. יש לי רעיון, בסדר? תעשי נשימות. אוקיי. תעשי עיניים, בבקשה.
ותדמייני רק שאנחנו מבלים ביחד, בכיף. תחשבי רק מחשבות טובות, בסדר? בסדר, יאבי. יופי, לא לפתוח עיניים ולחשוב מחשבות טובות, טובות. וואו! מה זה? יאבי? אתה מנסה לברוח? וואו! חוצפן! מה זה? מה אתה עושה, יאבי? אמא, את קשרת את הבן שלך? מה, אני כלב? אתה לא כלב, יאבי, אתה ארנב. מה? די כבר, אני לא ארנב! בסדר, יאבי, יואו, אתה צודק, זה ממש מוגזם. קח, יאבי. לך. לך, יאבי. הנה. אני הולך. אני משחררת אותך. יאללה, יאללה. נפרדים. יאללה, ביי. ביי, יאבי. שלום, שלום. לא, בלי זה. בלי זה, הכי טוב. ביי. תכתוב לי, יאבי. בוקר טוב, תלמידים, וברוכים הבאים לשנת הלימודים החדשה. בוקר טוב, המורה. אני רוצה להתחיל בקריאת נוכחות. תסום, תנזר, תסום. לצערו נמצא. נמצא. יואב שנצור. נמצא. אמא! תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. השנה הכנסתי ערך נוסף. אסור לכל התלמידים לדבר בניידים, בכלל. לא תראה פה ילד אחד שמדבר בנייד. אמיצי, מה קורה, נשמה? וואו, צלמוס, מה קורה? שלא תאשים אותו, ידידי. כנראה אם הוא מדבר כעת בנייד, ייתכן וקרה דבר נורא, והוא מזעיק את עזרה, נכון? לא, מה קרה? לא קרה כלום, הכל אש. אש, אש, אמרתי לך, כנראה כל הבית ספר נשרף, בלהבות, והוא כעת מזיק את הכבאית, את המחבש, נכון ידידי? לא, מה פתאום, מה פתאום? אל תשאל, עבדתי על מיצי, אמרתי לו שאין בית ספר היום. זה צחק עוד, יש בית ספר היום, מיצי, יא שבור. אתה הבנת? שבור, החבר שלו שבור, שבור יד, נשבר לו יד, הוא מתקשר לשמח אותו, תשמח את השבור הזה, קדימה, לרומם אותו, יפה, תמשיך, תמשיך. מה פתאום, אמרה, מה פתאום, מה פתאום, טוב, יאללה, ביי מיצי, חולה עליך. חולה, כל הכבוד, הידג, אתה מבין, חולה, אצלנו בבית ספר חשוב מאוד ביקור חולים, רק פה תראה את זה, רק פה, אשריך איזה איש. הוא באמת חולה. כן, הוא חולה ממש. מה קרה? לא מרגיש טוב. מה יש לו? יש לו עצלת. וואו, וואו. מה זה עצלת? זה בן אדם עצלן. הוא לא קם בבוקר, לא עושה שיעורי בית, לא עושה שיעורי... בכלל, כל הילדים פה עצלנים. לא לומדים למבחנים, עושים בלגן, רעש למורים. והמורים מתעצבנים עליהם וצורכים. איזה בלגן יש בבית ספר? בית ספר פח. הבנת? פה הוא טמן את דבריו, בסוף. בית ספר פח. מה זה פח אצל הצעירים? מה זה פח? פח זה ראשי תיבות. פצצות חבל על הזמן. ואחי, זה בית ספר פח, כמו שאומרים אצלהם. שיבח את בית ספר, בית ספר פח, בית ספר פח, בית ספר פח, יפה. מה יש לך, מורה? מה? פח זה פח, זה פשוט בית ספר פח. אפילו יש לנו שיר, כל הכיתה שרה כל יום. אף אחד פה לא מוצלח, דרדרי בית ספר פח. דרדרים זה פח. ליאור, ליאור, תעשה לי טובה, תעצום את המצלמה. תעצום אותה. ליאור, בואי נה, באמת, באמת, מה אתה עושה? זה מצולם, זה מתועד. אחרי זה כולם יראו את זה. יופי, אז ידעו את השיר. ליאור. מה? אני מבקש, יש גם דברים טובים שאפשר להגיד על בית ספר דרדרים. תגיד אם זה משהו טוב על הבית ספר, בבקשה. משהו טוב? כן. הוא נגמר. נו, באמת, ליאור. בוא נעשה דבר כזה, בוא נשחק עכשיו את המשחק האהוב שלי, ואהבת לרעך כמוך. מה פתאום, אמורי, אני לא סובל את המשחקים האלה, עזוב אותי. מה? שחק את זה, אני אחרי זה משחרר אותך לפני הזמן. עליי. אחרר אותי הביתה? כן, אתה יוסף מיד. אני מת על המשחקים האלה, הנה, זה משחק אהוב עליי. טוב מאוד, תדליק את זה. רגע, תסביר לי שנייה, תסביר לי. מה עושים? מה עושים, כן. אוקיי, ככה, אתה צריך לתאר אותי, דבר טוב אבל. כן. בשתי מילים. אחרי זה אני מתאר אותך דבר טוב בשתי מילים. הבנתי, אין בעיה. הבנת? יאללה. צלם. בוא, קח את המצלמה, בוא נעשה עכשיו עוד פעם, הכל מההתחלה, הכל טבעי. אילו עכשיו הגענו, בסדר? יאללה. אני, אפשר? בוקר טוב, בית ספר דרדרים. אני הולך פה במסדרון, ומה רואות עיניי? את ליאור. ליאור התלמיד. ליאור בעין. ליאור בעין, תלמיד יקר שלנו. ליאור, תתאר אותי בשתי מילים. אבל אז אתה משחרר אותי מוקדם. שם, ליאור, באמת. מה? הבטחת, מה? שתי מילים. עליי. מה? שתי מילים, תאר אותי. לתאר אותך בשתי מילים? כן.
אוקיי. בשתי מילים, מורה שבור. תצחק עוד בבול אתה, שתי מילים. מורה שבור. אתה משוחרר, אתה משוחרר. למה, מורה, אבל מה איתך? עכשיו תורי, תתאר אותי בשתי מילים. תתאר בשתי מילים, ילד טוב. תודה, מורה. בבקשה. יאללה, אני חייב להמשיך לדבר איתו. בסדר, בסדר. יאללה, מיצי, כן, כן, אתה מקבל עונש בדוק. בשתי מילים, ילד טוב. בארבע מילים, ילד טוב הוא לא. ממש לא. בוא, בוא אחריי, בוא. זה הסיפור על בית ספר דדרים. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים.